יום שלי אני מבלה במקומות סגורים, במטבחים מהבילים, עדים, רעש, טבחים, קרמיקות. הכל מאוד עמוס, מאוד אינטנסיבי, מאוד קשה להתנתק מהיום-יום הזה. סליחה. חיים, חבר שלך שמייבא את הברבוניות עוד לא דיבר איתי. גן לאומי אשכול. סאס. שלום. אהלן. אני ניר. נעים מאוד. איך הייתה נסיעה? האמת זה בכלל לא נסיעה, הייתי בטוח שזה יהיה איזה ביג דיל, שעה ועשרים דקות. בקושי הייתה לי סיבה לעצור לקפה. סאס, יש לי המון תוכניות, אני רוצה עוד לישון פה, ואני רוצה לצאת ולטייל ולאכול. לאן את לוקחת אותי? נעשה סיבוב קטן בפארק, זה פארק מדהים. איך אתה עם מים? מים זה התאווה שלי. אז קדימה. כשאמרו לי שהולכים לעשות קמפינג במדבר בדרום, חשבתי שיהיה לי חול בתחתונים כל הלילה. בטוח הדבר האחרון שציפיתי זה להגיע לישון על דשא ירוק, עם מים זורמים ליד. או, אני רואה את המדריך שלנו, את איתמר. מצוין. אני רואה שאתה כבר בספה. טוב, אני... תצטרף. המים הם קצת חמימים, 20 מעלות כל השנה. כן, זה מים חמימים נקרא. לי זה מרגיש כפור אימים, אני חייב להגיד כאלה. אחרי ששכשכנו ביחד רגליים במים, איתמר הודיע לי שהגיע הזמן לצאת אל השטח. אז הוא לוקח אותי לנסיעה לאורך נחל הבשור. תגיד, איך זה יכול להיות שנחל הבשור נהיה כזה מקום ידוע במדינת ישראל? זה פשוט אחלה טיול לאנשים שמתחילים לצאת ולהכיר מחדש את הטבע. הוא משולט, הכל אוויר לכל רכב, וזה פשוט כיף של מקום. מגניב לאללה הגשר הזה, אתה יודע? כן, הגשר התיירותי הכי גדול בארץ, 80 מטר האורך שלו. זה ממש אפשר לחשוב שיש פה נהר שוצף וקוצף כמו בדרום אמריקה. תגיד לי, לא נעלה כבר על הגשר? יאללה, בוא נעלה, אחריך. תמיד בסרטים של אינדיאנה ג'ונס, בדיוק כשהוא מגיע לאמצע לנקודת האל חזור, הגשר נקרע, ואיכשהו במקרה הוא מצליח להציל את עצמו מהתנינים. תראו, תראו את החבורת צבים. יואו, איזה מהממים. יש משהו במרבדים, בשילובי צבעים האלה, שמזכיר לי סיור במוזיאונים בפריז, שאתה רואה כל מיני מטיסים כאלה, ואתה אומר, לא יכול להיות שיש את הצבעים האלה. אז הנה הם. הייתי חולם שיהיו כאלה צבעים במנות שלי. יש משהו בטבע שאי אפשר לשחזר. השביל הזה מתחיל כאן. הסתובבתי בין הפרחים עם כל הצבעוניות המטורפת הזאת והריחות העדינים, וזה לקח אותי ככה ישר אל הילדות, שהיו מכריחים אותי לישון צהריים והייתי קופץ מהחלון, ופשוט מטייל לי בשדות. והריחות האלה זה לנצח כנראה הדבר שהכי ירגש אותי. זה אמור להיות מאוד קל. בואו נראה עד כמה זה קל. זה הבסיס. הייתי קצת בלחץ מהקטע של לבנות את האוהל, כי הכישורים הטכניים שלי הם לא מציאה. או שלא. על זה יושב האוהל, נכון? רגע, הנה פה. אין, אם לא הייתי בגוף של עצמי, הייתי חושב שזה מישהו אחר. צריך להדליק מדורה כמו בוי סקאוטס. זהו, זה דולק. כל הכבוד. אם הייתי יכול כל ערב בשבע בערב להדליק ככה אש, ולשתות לי בקבוק יין ליד המדורה במקום בקבוק יין ליד המחבטות במטבח, החיים שלי היו נראים אחרת. הבטחתי לכם ארוחה, אבל בפארק כמו בפארק, אין כמו תפוחי אדמה במדורה. בסוף הכי כיף זה קרטושקס, אין מה לעשות. מלאכי ציבורים מעליך מלאבים. חבר'ה, תודה רבה, עשיתם לי באמת אחלה יום. כיף גדול. היה לי מאוד קשה להתנתק מהמסעדות ומהחיים האמיתיים ולצאת אל הטבע, אבל ברגע שזה קרה, היה לי פשוט מרגש. הכל היה פורח וירוק ומלבלב,
ופשוט הרגשה של חופש. אני מוכן עכשיו ללכת לישון לי לילה באוהל ולקום מחר לעוד יום כזה.